תודה, יונתן. ועכשיו נעבור לפרופסור זאב הרווי. כיצד יכול פילוסוף ללמד דעת? כיצד יכול פילוסוף ללמד דעת? שאלה זו העסיקה מאוד את פרופסור מייק רוזנאק ז"ל, ואין פלא בדבר, הרי הוא היה גם פילוסוף וגם מחנך שהקדיש את חייו לנושא הוראת היהדות. כבר בעבודת הדוקטור שלו ב-1976, שעסקה בקשר בין תיאולוגיה יהודית לתיאוריה חינוכית, והתמקדה בהוגותם של אמיל פקנהיים ויוסף דוב סולובייצ'יק, רוזנאק התלבט מאוד בשאלה זו, שאלה כיצד יוכל פילוסוף ללמד דת. הוא טוען שם כי גישה חינוכית יהודית חייבת למצוא דרך כלשהי לשלב אמת יהודית, כלומר ההתגלות הפרטיקולרית, האל-טבעית, הבלעדית של היהדות, ואמת כללית, כלומר אונתולוגיה, המציאות. בפילוסופיה כמובן עוסקת בכללי, המציאות, באונתולוגיה, לא בהתגלות הפרטיקולרית הלאומית של עם זה או אחר. אבל אמר רוזנאק, יש מתח בין שני הדברים האלה, בין הכללי לבין היהודי. בהתייחסו לחינוך היהודי, הוא מדבר על רפלקציה מסדר ראשון, המתחילה מן האמונה היהודית, ההתגלות, ורפלקציה מסדר שני, המתחילה מן האדם, מן המציאות, האונתולוגיה. הוא מתאים כי הרפלקציה מסדר שני הכרחית מבחינה חינוכית, משום שהאמונה הדתית באלוהים חיים אינה משמעותית לפילוסופיה. לכן יש צורך בסדר שני, יש צורך בדיון מסדר שני, דיון שתחילתו המציאות, האונתולוגיה. לאחר סיום עבודת הדוקטור, רוזנאק חזר שוב ושוב לבעיית הקשר בין היהודי לכללי בחינוך היהודי. בהרצאות ומסעות רבות הוא החל לדבר על הדיאלקטיקה הנורמטיבית, הדליברטיבית, הוא דיבר על דת ודתיות, הוא דיבר על דת מפורשת, explicit religion, ודת משתמעת, implicit religion. את הרעיונות האלו הוא פיתח בהרחבה אחר כך בספרו החשוב Commandments and Concerns, 1987. Commandments, דת מפורשת, Concerns, דת משתמעת. והוא נדרש למושגים האלו גם בחיבורים המאוחרים שלו. מושג הדיאלקטיקה הנורמטיבית, הדליברטיבית, היה חידושו של רוזנאק, והוא נעשה מהותי לפילוסופיה החינוכית שלו. את ההבחנה בין דת לדתיות הוא שאל ממסתו של מרטין בובר, דתיות יהודית מ-1913. את המונחים דת מפורשת ודת משתמעת הוא שאל מן הדוח הפדגוגי רב ההשפעה מן ממועצת בתי הספר הבריטי על אודות חינוך דתי בבתי ספר תיכוניים מ-1971, נדמה לי שזה קצת לפני אלכוהול. מקום מקום מייק ציין את הדוח הזה, שחובר בהנחיית ניניאן סמארט, הפילוסוף הדת הסקוטי הדגול והשנוי במחלוקת. לפחות בצפון אמריקה הוא היה מאוד מאוד שנוי במחלוקת, עצם הרעיון שצריך ללמד דתות בבתי ספר התיכוניים, דבר שלא התקבל בצפון אמריקה. מייק הכניס את העניין לישראל, זה גם היה שנוי מאוד במחלוקת ומוזר. אולם, רוזנאק נתן לשני המונחים האלו, דת מפורשת ודת משתמעת, משמעות חדשה, כאשר הוא זיהה את הדת המפורשת עם הנורמטיביות ואת הדת המשתמעת עם הדליברציה. לפי רוזנאק, הדת המפורשת היא פרטיקולרית, ואילו הדת המשתמעת
אוניברסלית. הדת המפורשת מתחילה בהתגלות אלוהית היסטורית ובלעדית וטוענת שהאמת המוחלטת שייכת רק למאמינים בהתגלות זו. לעומת זאת, מסביר רוזנק, הדת המשתמעת מתחילה בתודעה הדתית של האדם, והאמת נחשבת לזמינה לכל אדם באשר הוא אדם. הדת המפורשת מבוססת על תחושת האדם שהוא מצווה, הנורמטיביות, בעוד שהדת המשתמעת מבוססת על החוויה האישית, על התבונה, על הרגש. רוזנק טוען שבחינוך הדתי יש צורך לשלב את שתי התפיסות המנוגדות, הדת המפורשת והדת המשתמעת. הוא סבר שחשוב ליצור יחס דיאלקטי חיוני ביניהן, מה שהוא קרא דיאלקטיקה נורמטיבית ודליברטיבית. דיאלקטיקה כזאת, ממשיך רוזנק, אינה דבר חדש או מהפני ביהדות. בתנ"ך יש לנו גם ספר ויקרא, המשקף את הדת המפורשת, וגם ספר תהילים, המשקף את הדת המשתמעת. בתלמוד יש גם דברי רבי עקיבא, בהמשך לדף שיונתן כהן דיבר עליו, רבי עקיבא, המחייב את קידוש השם למען קיום מצוות התורה בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. וגם דברי המשנה האוניברסליים, לפיכך נברא האדם יחידי ללמדך, שכל המאבד נפש אחת מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא, ומפני שלום הבריות, שלא יאמר אדם לחברו, אבא גדול מאביך. ובכן, כיצד יכול פילוסוף ללמד דת? יש כמובן תשובה פשוטה מאוד, הוא יכול ללמד את הדת המשתמעת האוניברסלית, שכן דת זו מתייחסת לתופעה כלל אנושית, ואינה מפלה בין אדם לאדם ובין עם לעם. אבל האם פילוסוף יכול ללמד את הדת היהודית, שהיא מורכבת כמו כל הדתות ההיסטוריות, הן מדת מפורשת, הן מדת משתמעת? לקראת סוף ספרו הגדול, Commandments and Concerns, בעמוד 259, יש לו הספר עכשיו, נבדוק את זה, רוזנק שואל את השאלה הפדגוגית הפילוסופית המכרעת, מה קודמת למה? Which comes first בחינוך הדתי? הדת המשתמעת או הדת המפורשת? האם הדת המפורשת קודמת לדת המשתמעת? או שמא הדת המשתמעת קודמת לדת המפורשת? רוזנק מתלבט מאוד בשאלה זו, והרי הוא מעלה אותה רק לאחר 258 עמודים של דיון. הוא מסביר את המורכבות של הדיאלקטיקה, והוא מדגיש ששתי התפיסות חיוניות מאוד לחינוך הדתי, וגם שמענו את הדברים אצל דבי וייצמן, שזה קשה מאוד, שמתחילים לחשוב בכיוון של מייק, קשה מאוד להפריד בין הדברים, יש כאן דיאלקטיקה, וכשיש דיאלקטיקה קשה להגיד מה קודם למה, שני הדברים הם הכרחיים, אבל בסוף מייק באמת כותב, הדת המפורשת קודמת לדת המשתמעת. קודם כל אלוהים כופה עלינו הר כגיגית, נורמטיביות, ורק לאחר מכן אנחנו אומרים נעשה ונשמע, קיבלו וקיבלו היהודים, דליברציה. קודם כל, כפייה מפורשת, ורק לאחר מכן חוויה דתית חופשית, דליברטיבית. ממדעי החברה אנחנו לומדים, מסביר רוזנק, כי האני החופשי נוצר אך ורק במסגרת עולם מסודר שיש בו חוקים ומחויבויות. המסגרת הכפייתית היא תנאי הכרחי לחירות האמיתית, חירות על הלוחות. ומן הפילוסופיה החינוכית, ממשיך רוזנק, אנחנו למדים כי המצב הכפוי על האדם קודם לגיבוש דעות עצמאיות. קיצורו של דבר, the commandments precede concerns. ציונו של רוזנק בעד קדימת הדת המפורשת לדת המשתמעת ראוי לדיון מעמיק. יש בו ללא ספק היגיון חינוכי ברור. ניתן גם להעלות סברות בעד הטיעון ההפוך.
כלומר, קדימת הדת המשתמעת לדת המפורשת. ניתן גם לפרש את האגדה כפי את הר גיגית בדרך שונה. הרי כאשר בני ישראל מקבלים את התורה בכפייה ובאונס, הגמרא מעררת, מכאן מודעה רבה לאורייתא. תורה שלא נתקבלה מתוך בחירה חופשית אינה תורה. עד שבני ישראל קיבלו את התורה ברצון, קיימו וקיבלו היהודים, המצוות לא היו תקפות ולא מחייבות. אולי התשתית החינוכית הראויה של הדת היא דווקא הדתיות המשתמעת, האוניברסלית, החופשית, הדליברטיבית. אולי. אין כמובן תשובה מוחלטת לשאלה מה קודמת למה, הדת המפורשת לדת המשתמעת, או להפך, כפי שאין תשובה מוחלטת לשאלות דומות ביחס לקדימת החומר לצורה, או הצורה לחומר, הביצה לתרנגולת, או התרנגולת לביצה, התלמוד למעשר, או המעשר לתלמוד, תיקון הכלכלי המטריאלי לתיקון הרוחני, או התיקון הרוחני לתיקון הכלכלי המטריאלי. ובכל זאת, יש כאן שאלה חינוכית עקרונית, ועלינו לתת עליה את הדעה. הפילוסופים היהודים נחלקו בנושא, חלקם הסכימו עם רוזנק, כי הדת המפורשת קודמת לדת המשתמעת, וחלקם סברו שהדת המשתמעת היא הקודמת. הרמב״ם, למשל, בפרקים הראשונים של המשנה תורה, מציג את הדת המשתמעת כקודמת לדת המפורשת. בהלכות יסודי התורה, פרקים א' עד ד', כאשר הרמב״ם מגדיר את חמש מצוות הפרדס המורות על ידיעת השם, אהבתו ויראתו, הוא אינו מזכיר את עם ישראל כלל, אלא רק את האדם. בשעה שיתבונן האדם במעשיו וברואיו הנפלאים. לא היהודי, אלא האדם. רק לאחר ארבעה פרקים של דת משתמעת מובהקת, בא הפרק החמישי הגדול העוסק בדת המפורשת. כל בית ישראל מצווים על קידוש השם הגדול הזה. אני כשלעצמי משוכנע לגמרי שרוזנק צודק, כי מבחינה מסוימת הדת המפורשת קודמת לדת המשתמעת. אבל אני גם משוכנע לגמרי שהרמב״ם צודק, כי מבחינה מסוימת הדת המשתמעת קודמת לדת המפורשת. לעניות דעתי, יש לומר כי מבחינה כרונולוגית הדת המפורשת קודמת. יש לחנך את הילד או את הילדה לדת הנורמטיבית, גם לפני שהם מסוגלים להבין מהי דת דליברטיבית. יש לכפות עליהם את הדת המפורשת כגיגית. אבל מבחינה מהותית וערכית, הדת המשתמעת חייבת להיות קודמת לדת המפורשת. וטוב לחנך את התלמידים על פי סדר עדיפויות של הרמב״ם בהלכות יסודי התורה. דבר זה נראה לי חשוב ועקרוני. הלא יש שתי דרכים להבין את היהדות שלנו ואת יחסה לדתות אחרות. לפי דרך אחת, יש דת אחת אמיתית והיא היהדות. בכל הדתות האחרות הן או חיפויים עלובים או עבודה זרה. גישה זו שייכת לדת המפורשת. לפי הדרך השנייה, יש תופעה כלל אנושית המכונה דת, והיהדות היא אחת הדתות. היא ביטוי אחד לתופעה כלל אנושית. גישה זו משקפת את הדת המשתמעת. אני מאמין כי חשוב לנו מאוד לחנך לתפיסת היהדות על פי הדרך השנייה. כלומר, הדתיות המשתמעת והדליברטיבית היא חייבת להיות הבסיס הנכון והראוי לדת המפורשת, ולא להפך. החוויות הדתיות האנושיות של ידיעת אלוהים, אהבתו ויראתו, הן הבסיס הראוי לחוויה היהודית של קיום המצוות המעשיות. יסודי התורה, שהם למעשה יסודות הדת המשתמעת,
משותפים לכל התורות, לכל הדתות ולכל בני האדם. וכן, חברותיי וחבריי, כיצד ובכן, כיצד פילוסוף יכול ללמד דת? תשובה, רק אם יקדים את הדת המשתמעת לדת המפורשת. אינני יודע אם עמיתי וידידי פרופסור מייק רוזנק ז"ל היה רואה בדבריי השלמה נכונה והגיונית לטיעונו או ביקורת עליו. אני נוטה לחשוב שהוא היה רואה בזה השלמה. חבל חבל שמייק אינו כאן עמנו כדי לומר לו. תודה לזאב. צריך אולי להזכיר שההבחנה שנדונה כאן במושב הזה, גם אם לא מתוך שימוש במונחים שאנחנו משתמשים בהם ושמייק טבע אותם, אבל בוודאי ההבחנה במושגים כבר הייתה נר לרגליו של משה מנדלסון, ושני מקורות הדעת האלה, עם הדיאלקטיקה שביניהם כבר פותחה אצלו בספרו ירושלים.